בדור שלי, בגיל 20, היה חשוב יותר להקים משפחה. הקריירה עמדה במקום משני. ואני אז, בגיל 20, עוד הייתי מתכנתת מחשבים בצבא, הייתי בממרם, ובאיזשהו שלב עשיתי איזשהו מהפך בחיים. כך שאז פשוט הובלתי באיזשהו תלם של עבודה, משפחה, לא יצירתיות ולא כיוון של התפתחות ופריצה, ועם הרבה התלבטויות ולא פשוט, לא מעט התנגדויות מהסביבה, החלטתי להתחבר לבטן, למקום הפנימי הזה, למה שאני מאמינה בו. אז התחלתי כקרמיקאית, יצרתי פיסול, כדרות, ובאיזשהו שלב החלטתי שהגבולות האלה חונקים קצת. הם לא מספיק מאפשרים לי ביטוי. אני לוקחת את הבטון המאוד מאוד גס הזה, הקשיח הזה, הגברי הזה, ואני מעבירה אותו לעולם שלי, לעולם הנשי שלי, לרקות. אבל בנשים יש גם הרבה הרבה עוצמה, זה שילוב של שתי התכונות האלה. במשך זמן רב מצאתי את השפה האמנותית שלי, את הדרך שלי בחומר הזה. הצלחתי להגיע למקום שחלמתי להגיע אליו. והגעתי לעשות חזית של בניין, בית יד לבנים במגדל העמק, בגודל 100 מטר מרובע. העבודות שלי נמצאות במלון הילטון בתל אביב, במלון שהיה הילטון בבאר שבע, באוניברסיטה, בהרבה הרבה בתי יוקרה. כבר יש עבודות שלי שנמצאות בחו"ל, בבוסטון, בלונדון. ואני מקווה הלאה להמשיך. במרכז היהודי ערבי לפיתוח כלכלי, במועדון שלנו, עברנו כמה קורסים של שיווק, יחסי אנוש. זה אפשר לי בעצם להצליח גם לשווק באופן מאוד מאוד ממוקד, גם לעמוד מול אנשים מכל הרמות ומכל הסוגים, ולהראות כמה העבודות שלי נפלאות ולגרום להם לרצות את העבודות שלי. בדבר שאתם יצרות, תאמינו בדרך שאתם הולכות, תתחברו אליה ותובילו את החלום שלכם עד הסוף. זה ייקח אתכם.